בעקבות הרכבים של פעם. שלום לכם, רכב שהכינוי שלו היה קובייה, טנדרים ואפילו רכבי ספורט. יצאנו לחפש את הרכבים שיוצרו כאן בארץ לפני הרבה מאוד שנים. יישארו איתי. הסיפור שלי עם הסברה מתחיל בגיל 4. הייתי בגן ברחוב בן יהודה בתל אביב. כשאמא שלי הייתה באה לקחת אותי, עמדה שם סברה יפהפייה, וכל יום הייתי מסתכל עליה, אדומה, נוצצת, עם הסמל הזה של הקקטוס. אמרתי שיהיה גדול, כזה אני רוצה. לפני הרבה שנים ייצרו בארץ מכוניות מפיברגלס. למכונית לא היה שם, עשו חידון בארץ נגד כסף וקראו לה אוטוסוסיטה. אל תחכה לחתול בשק, תקנה סוסיטה. טוב שאתה זוכר את המשפט הזה. מה זה משפט? תחייה, אשתי, לפני 55 שנה, הייתה אחת הראשונות שנסעה בסוסיטה. אתה היית מאמין? לא מאמין. זה התחיל באפולה, הסתיים בירושלים. יפה. זה הכל. היא גדלה על הסוסיטה, אני גדלתי על אופניים. פעם במדינת ישראל, כל בן אדם היה לו סוסיטה במדינת ישראל. לאנשים העשירים הייתה לו סוסיטה. לא רק פה עשירים, היו פעם פועלים שהיו נוסעים עם המכוניות האלה, וגם בצבא הגנת ישראל היה גם נוסע עם זה. אוקיי, ולך יש סוסיטה. הסוסיטה לא מתפרק. לא סוסיטה אחת. שתיים. נכון? מה אתה אומר? מה זה? רום כרמל? זה רום כרמל 1978. מה אתה אומר? וזה? דגם 1968. וזה סוסיטה? זה סוסיטה וזה סוסיטה. זה יותר ישנה מזאת. אבל זה בטח לא נוסע. גם נוסע. המכונית הזאת היא למעשה בצורה של לגו הורכבה כאן בארץ ישראל. כן. לא בצורה של לגו, הם למשל נגרות וכל מיני דברים השלימו בארץ. לפני 3 חודשים הוציאו בול. מכונית שהגיעה למעשה בתוך קופסאות מאנגליה, והרכיבו אותה כאן בארץ עוד הרבה לפני הסוסיטה. 23 שנים. לפני הסוסיטה. לפני הרבה שנים, לפני שאבא ואימא שלכם נולדו, אני עבדתי במפעל שייצר מכוניות. בארץ לא היו הרבה מכוניות, ובארץ עשו מכונית רק במפעלי אילין וסוסיטות. ובסוסיטות גם הרכיבו את הסברה ספורט. כשחיפשתי את הסברה, זה היה בערך 40 שנה אחרי שיוצרה, לא האמנתי שאני עוד אמצא שריד למכונית הזאת, והופתעתי לראות שבבלגיה היה ציבור הקונים הכי גדול, מכרו שם איזה 70 סברות, בארצות הברית מכרו 40. גם כשמצאתי את הסברה, זה לא היה סוף התהליך, משום שהייתי חייב לבדוק שזה אכן מכונית שיוצרה בישראל. ולשם כך נאלצתי לפתוח את מכסה המנוע, ולהפתעתי גיליתי את הכתוב Auto Cars Company Limited, Haifa, Israel. צריך לראות מנוע. אני אראה לך. זה לא סוסיטה, אני חושב בחרו, אני זוכר בזמנו ברמת גן בחרו בזה קרח. הנה המנוע. זה מנוע של וולבו. לא, זה לא מנוע של וולבו, זה מנוע 1500 של פורט טאונוס. אני יכול לנסוע בדבר הזה? בבקשה. אני לא יודע אם אני יכול להיכנס. זה אוטו לרזים. אני גם לא מספיק רזה, אבל אנחנו נקווה שנסתדר. יש לך רישיון. יש חגורה. לא, פעם לא היה חגורה, ב-68 לא היה חגורות. אדוני, תסגור את הדלת. אתה יכול לסגור את הדלת? תודה רבה. I wanna sleep, let my sense near the salty sea. I wanna feel the wind blowing through a mango tree. I climb a mountain to see the bluest sky. אנשים לא מאמינים שבשנות ה-60 במדינת ישראל שלא היה פה כלום, ייצרו מכוניות ספורט, וזה באמת הדבר הכי יפה שעשו פה במפעל. אבא שלי, שכשהוא היה בן 20 או בן 30, היה אחראי על הבנייה של המכוניות האלה, אז כשאנחנו שיפצנו את האוטו, הוא היה עומד מעלינו, ואומר לנו, פה בצד ימין היה בורג, פה החלק הזה נראה ככה, וזה מדהים שאחרי 50 שנה הוא עוד זוכר איך הרכיב אותו. את המידות של הברגים. הסוסיטה לא מתפרק. זה לא ציונות, זה פשוט מורשת ישראל. זה מה שנשאר במדינת ישראל. אתה אומר, גם היום, תשע"ה, 2015, חבל שלא מייצרים מכוניות ישראליות. נכון, זה אוטו מאוד מאוד נוח. הוא מאוד גם חסכוני, הוא לא אוכל הרבה דלק.
ומאוד נוח לנסוע איתו. עכשיו, עד לאן אתה יכול לקחת אותי עם המכונית הזאת? אני יכול לנסוע איתו גם לאילת. בתחילת שנות ה-50 הרכיבו פה את ההנרי ג'י, שזה קרייזר פרייזר, לפני הסוסיתה, אבל עוד פעם, מכונית אמריקאית שהרכיבו איתו בארץ. ולשנע את כל המכוניות האלה ממרכז הארץ, בכל מיני מקומות, עד לקריית שמונה. כמעט 100 כלים, רק ההובלה זה סכומי עתק. קשה להאמין שבארץ יוצרו כאלה דברים יפים פעם, אפילו שאני עומד ברמזור, אנשים שואלים אותי, מה זה הדבר הזה? טריומף, BMW, אני אומר, סברה, Israeli native, ילידת הארץ. לא יכול להיות. חברים יקרים, על זה בדיוק נאמר, היו זמנים, נכון? אנחנו לא מצפים שתעשיית הרכב הישראלי תקום לתחייה, אבל לראות ואפילו לנסוע בכמה מהם, זה בהחלט מחמם את הלב.